בעצם, כי זה בבידוק. רגע. אבא ואמא שלי, הוא נפל. מבוגרים מתבקשים לא לעמוד בתוך הגינה. לא לעמוד בתוך הגינה. אני רויטל, דוד בעלי הוא גם מדבר, ואילנית חברה טובה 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 של המשפחה שלנו. בוקר טוב. אנחנו ממש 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 מתרגשים לבוא אליכם. אנחנו חילקנו סידורים בכמה מקומות בארץ, בתל אביב, אור יהודה, בכמה מקומות, במושב גימזו, אנחנו באים ממושב גימזו. החלוקה הקודמת הנרגשת שהייתה לנו, הייתה בהר ברכה. היינו בהר ברכה. שם, אם אתם ראיתם ילדים, תכף אני אספר לכם, נולד יונתן. יונתן נולד בהר ברכה לפני בערך 28 שנים, בעוד חודש לפני 28 שנים. הוא נולד שם, וכשחילקנו את הסידורים בהר ברכה, הרגשנו שאנחנו סוגרים מעגל, ויותר ככה להורים, סוגרים מעגל, וחוזרים אל המקום שבו נולד יונתן. אז בוקר טוב ילדים, אני רוצה לשמוע בוקר טוב. ואיך קוראים לי, אתם יודעים? רויטל ודוד בעלי ואילנית, נכון? עכשיו, למה באתי? עכשיו אני רוצה רק בהצבעה. הנה, קודם. מתוקה. אבל הפעם הבאה זה יהיה רק בהצבעה, טוב? לחלק את הסידורים. ולמה אני מחלקת את הסידורים? בגלל זה יונתן נהרג. נכון, יונתן הבן שלי נהרג. אז אתם כבר יודעים הכל, כל הכבוד. כן, חמודי לב? לעילוי נשמתו. מתוק, מתוק את המתוקים, איזה יופי. כן, עכשיו אני אתחיל את הסיפור מההתחלה. נתחיל את הסיפור מההתחלה. אבא דוד ואני התחתנו. לפני הרבה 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 שנים ועברנו לגור בהר ברכה. יש למישהו אח או דוד או קרוב בהר ברכה? יש אח ובן ביח. מי? יש לך? איזה יופי. לא קוראים לגננת. וגם לענת יש. אח ובן. וענת. אתם יודעים שאני גרתי בהר ברכה ממש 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 ליד אחות של ענת, ואחות של ענת מיכל הייתה חברה טובה טובה שלי. אתם יודעים? גלעד נהרג. גלעד יוסף. גלעד יוסף נהרג גם כן. גלעד יחיה ואתה גלעד יוסף. וואו, סליחה. הבן שלך כבר קרוי על שמו? וואו! מה? נכון. טוב. אוקיי, אז אנחנו גרנו בהרבה, שם נולד יונתן. גרנו שם, ואז עברנו לגור בבסיס צבאי, בעובדה. יונתן היה ילד... אילנית, את יכולה לראות את תמונה דוד? את התמונה של יונתן בלוח. איפה התמונה? התמונה של יונתן. כשהוא היה בהר ברכה, תינוק, פה זה הבתים של הר ברכה, תינוק חמוד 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 חמנמן ומתוק. אבל כדי שאתם תוכלו לראות את התמונה, אז יש לכם את התמונה פה איך שהוא היה גדול, וכאן תכף אנחנו נספר על יונתן. אז אנחנו גרנו בעובדה, הוא היה ילד קטן, שובב מאוד חמוד, הוא נסע לגן באופניים, היו אופניים. לקחת אופניים וברח קצת מן הגן, עשה גם שטויות, עשה דברים שילדים עושים. ארטיולים ונגמרו הלימודים, ויונתן היה צריך להתגייס לצבא וללכת למלחמה. כולם יודעים מה זה מלחמה? כן! אז כאן דוד יספר לכם. דוד, אני חושבת שאתה עכשיו תספר להם את כל הסיפור של המלחמה ואיך פגשנו אותו. יונתן, אז כמו שסיפרה רויטל, הגיע הזמן שהוא מתגייס, הוא למד
הוא למד בבית ספר יסודי, ואחרי זה הוא למד בישיבה תיכונית. אחרי הישיבה התיכונית הוא הלך ללמוד בישיבת אילת, ומשם למכינה. סיים את המכינה, ואז הוא מתגייס לצבא, וכמובן שהוא מתגייס לחיל קרבי, והוא הולך להיות צנחן. אתם יודעים מה זה צנחן? יפה מאוד, יפה מאוד. הוא הולך להיות צנחן, וכשהוא צנחן הוא לוחם וצריך להיות לשרת. נכון, הוא יכול לצנוח, הוא צנח הרבה צניחות, הוא צנח את הצניחות שהיה צריך לצנוח, וגם אחרי זה ביקשו ממנו לצנוח עוד, ככה שיהיו לו הרבה מאוד צניחות. אבל במשך כל השירות שלו הוא שירת יחד עם היחידה שלו גם בשכם וגם אחר כך פה בחברון. בקריית ארבע הוא היה הרבה מאוד זמן, והוא שמר פה על כולם. הוא היה בצבא, היה לו תפקיד שנקרא מתשל קרבי. מתשל קרבי זה אומר שהוא רדף אחרי מחבלים, הוא היה רודף אחריהם ומחפש אותם, הוא ידע לדבר ערבית בצורה שוטפת, ולמעשה כמעט עד שפרצה מלחמת לבנון השנייה לפני 6 שנים, פחות או יותר זה קצת לפני שנולדתם, נכון? בערך? אז עד אז הוא היה כאן בכל האזור הזה ושירת כאן בכל האזור משכם ועד דרום הר חברון. כשפרצה מלחמה, יונתן היה בדיוק בשלב שבו הוא לימד חיילים אחרים לנווט, ובמהלך ההדרכה הזאת שהוא עשה פרצה מלחמה, ואז המלחמה פרצה ביום רביעי, וביום שישי יונתן עלה יחד עם היחידה שלו, עלה ללבנון כדי לשרת ולהיכנס ללבנון במסגרת המלחמה. וככה הוא היה שם, היה לו תפקיד מאוד חשוב. יונתן היה נווט של גדוד 101 של הצנחנים, ובמהלך השהייה שלו בלבנון הוא השתתף גם בקרב מאוד גדול של הצנחנים במקום שנקרא בינג' בייל, ובקרב הזה יונתן בעצמו רדף אחרי 16 חיילי חיזבאללה מהיחידת העילית של חיזבאללה והרג אותם, ועל זה יונתן קיבל תעודת הערכה מאלוף פיקוד המרכז. העריכו אותו על המסירות ועל הדבקות שלו במשימה הזאת שהוא עשה. אבל מה? במהלך המרדף הזה יונתן חטף 2 רסיסים. רסיס אחד הסלולרי, היה לו סלולרי כאן בכיס, פלאפון. וזה פירק לו את הסלולרי. פלאפון היה לו פה בכיס, וזה פירק לו את הסלולרי, והרסיס השני שבר לו כאן את המשקפיים. ואם תסתכלו בתמונה הזאת, מי שיודע להסתכל מקרוב, אז הוא יראה שיש לו כאן איזו לירבנט על המשקפיים, ונספר לכם מיד על התמונה הזאת, אבל כאן למעשה רואים אותו מיד אחרי הקרב הזה. התמונה הזאת מצולמת מיד אחרי הקרב שיונתן מנהל, כאן זה איזו לירבנט של המשקפיים, וזה קרה ביום שישי בערב. הקרב היה קרב מאוד קשה, וכשהוא יוצא למחרת, הוא מוציא את הצנחנים מלבנון, פוגשים אותו צלמים, ומה הוא אומר להם? באיזה יום זה היה שהוא יוצא? אם הקרב זה היה ביום שישי הקרב, הוא יוצא בשבת בבוקר, מה הוא אומר לצלמים? לא, הוא אומר להם שבת היום ואל תצלמו. וכשעונה לו הצלם ויונתן שם לב שהצלם הוא לא יהודי, למעשה אז הוא הרשה לו לצלם את התמונה הזאת. ואנחנו לא יודעים שום דבר, אנחנו נמצאים בבית ולא יודעים שום דבר, ויונתן מספר במוצאי שבת, הוא מתקשר אליי, לא היה לו סלולר, הוא מתקשר מטלפון של חבר, והוא אומר לי, אבא, יש לי בעיה עם שלושה דברים, יש לי בעיה. אחת, יש לי בעיה עם זה שאיבדתי את התפילין. בסוף מסתבר שהוא לא איבד אותם, אבל הוא חשב שהוא איבד את התפילין, ואני צריך דחוף תפילין. זה היה הדבר הראשון שעניין אותו, שיהיה לו תפילין. הדבר השני הוא אמר, קיבלתי רסיס לסלולרי, והסלולרי שלי מפורק. והדבר השלישי זה המשקפיים.
המשקפיים שלי נשברו. ולכן אנחנו ביום ראשון בבוקר, אמא רויטל ואני... אמא רויטל ואני ביום ראשון בבוקר נוסעים ופוגשים את יונתן, פוגשים את יונתן בחיפה, ואנחנו ביחד איתו מתקנים את המשקפיים ומחליפים לו את הסלולרי, וכמובן שאני מביא לו גם זוג תפילין, ואנחנו נפרדים ממנו ביום, באותו יום ראשון נפרדים ממנו ויותר לא ראינו את יונתן. אבל מה? דיברנו איתו בטלפון, וביום שני בערב יונתן התקשר הביתה ודיבר איתי, ואחרי זה הוא דיבר עם אמא שלו, עם רויטל, ואז הוא אומר לה, בפעם הראשונה באמצע השיחה, אומר לה, אמא, תהיי בריאה וחזקה. ככה הוא אומר לה. וממשיכים לדבר, ואז הוא אומר לה עוד הפעם, אמא, תהיו בריאים וחזקים. והיא שואלת אותו, למה אתה אומר את זה? אז הוא אומר לה, אני אומר לכם, תהיו בריאים וחזקים, שלום ולהתראות. וזה למעשה המילים האחרונות ששמענו מיונתן, כי באותו לילה הוא הכניס את גדוד 101 של הצנחנים למקום שנקרא הייתה השב. הוא הכניס אותם פנימה, ובתור מי שהיה נווט, הנווט, קוראים מה זה נווט? נווט זה מי שמוביל את הכוח, מי שמנווט קדימה והולך ומוביל את הכוח, הוא בתור הנווט הכניס אותם פנימה, ולמעשה הוא מכניס כל פלוגה של החיילים, שם אותם איפה שצריך לשים אותם, הוא האחרון שנכנס למקום שהיה צריך להיכנס, ומתחיל קרב מאוד גדול עם חיילי החיזבאללה. בקרב הזה נורים שלושה טילים, בטיל הראשון נהרג המפקד שלו, אילן גבאי, זיכרונו לברכה, נהרג, ואז יונתן מקבל את הפיקוד על הבית שהם היו בו. בטיל השני לא קרה שום דבר, אבל בטיל השלישי למעשה יונתן חוטף שני רסיסים, ומשני הרסיסים האלה יונתן נהרג. זה קרה בשעה 11, ומאחר והם התחילו את הקרב בבוקר, יונתן לא הספיק להתפלל, אבל הוא תכנן להתפלל מיד כשהוא יוכל, ושני הרסיסים פוגעים בשתי מקומות. איפה פוגעים לו הרסיסים? אחד בלב, ואחד נכנס מכאן ויוצא מאחורה, אחד נגד תפילין של יד, ואחד נגד תפילין של ראש. ואנחנו מקבלים את ההודעה, מקבלים את ההודעה על כך שיונתן למעשה נפל ונהרג במלחמה הזאת. עכשיו, רויטל, תמשיך את הסיפור, תשתף אתכם גם כן. אני אצלו איתם קשר. אני רוצה לדעת, אתם הבנתם את הסיפור של יונתן? כן! אז עכשיו, כל הילדים יושבים יפה, עם רגליים שלובות, ולכיוון אליי, מסתכלים אליי. אם אפשר לשלב ידיים, לשלב, טוב? תיושב בובי, תיושב. עכשיו אני רוצה ככה לדעת, קודם כל, יש פה ילד שקוראים לו יונתן? וואי, איזו התרגשות, יונתן החמוד. מה של המשפחה שלך? יונתן גולני. אבל הוא שקט נורא. חמוד, כל השם אצלך. יופי, יונתן. יונתן עם היי? עכשיו ילדים, אני רוצה ככה, שבהצבעה, ילד שרוצה לשאול אותי שאלה, ישאל אותי שאלה, וילד שרוצה לספר משהו גם יכול. אז בהצבעה. מי רוצה? מה חמוד, מה שמך? איך קוראים לך? ישי, איזה שם יפה. מה אתה רוצה לספר לי, ישי? שכחת? מישהו עוד רוצה? כן, חמוד. רגע. לא להגיד לחברים ולהיות חברים טובים ולשחק איתם. חזק. אז אני אספר לך משהו. כל הכבוד לך, יהל. כל הכבוד, יהל. אני רוצה לספר לך שאמרת משהו יפון מאוד יפה של רבי עקיבא, ושיונתן מאוד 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 עשה את זה. יונתן לא היה מרביץ לחברים,
הוא היה מאוד שמח, והיו לו גם הרבה הרבה חברים. כל הכבוד לך, תודה שאמר. הוא אמר בשבת שלא לצלם, ואתם רואים שפה יש לו את הכלב. אתם רואים פה גם את הכלב. אתם יודעים מה עושה הכלב? אתם יודעים מה עושה הכלב? מה? כלב שמירה, נכון, אתם יודעים, אבל זה שכלב שקוראים לו מיחידת העוקץ, והכלב הזה אומר, מקסים אתה, מקסים, בדיוק זה מה שהוא עושה. נכון, זה כלב כזה, והוא מריח פצצות, ויונתן הלך איתו לאור כל הדרך, ואתם יודעים גם מה יונתן אמר? נכון, ואתם יודעים גם מה יונתן אמר? הוא אמר, אני לא כל כך סומך על הכלב הזה, אני לבד לבד אלך. ואז הוא לא כל כך שמח על הכלב, הוא פחד שהכלב הזה, והוא לקח את כל החיילים לפי החוש שלו בדרך אחרת. הוא היה מאוד מאוד מכיר את השטח. ודבר ראשון, פה אנחנו רוצים להראות לכם, אתם רואים כאן שלנתן יש רובה מאוד מיוחד. איזה רובה? מטול, נכון, זה המטול. ראיתם את זה? ומה המטול עושה? הוא יורה כדורים והוא יכול לפרוץ את הדלתות. אתם יודעים, כשהם יורים במטול, יורים רימון, הוא יכול לפרוץ דלתות. ובזה הוא נלחם, הוא מאוד רצה. ואתם יודעים שהיום הרובה שלו, אתם יודעים שהרובה שלו היום נמצא בחדר שלו? אתם יודעים, המטול הזה נמצא בחדר שלו, בתוך קופסה מאוד מאוד גדולה, אנחנו שומרים על המטול שלו. אולי אני אביא אותו בפעם הבאה שאני אבוא בעברת השף, אני אזכור להביא אותו. הנה פה יונתן עם אמא רויטל, מקבל תנ"ך בכותל, שיש השבעה של חיילים, פה יחד הוא מקבל את ספר התנ"ך, שכולנו יודעים מה זה ספר התנ"ך, נכון? ברור. את התמונה הזאת הגדולה אתם ראיתם, זה יונתן בחתונה של אח שלו, שהתחתן בדיוק חצי שנה לפני שיונתן נהרג, והוא זכה לראות, נכון? הוא זכה להיות בחתונה של אח שלו, של אח שלו קוראים אביתר, יש פה, שיבדל לחיים טובים וארוכים, יש פה ילד... מי יש דמי שקוראים אביתר? וואי, מדהים! ליד תל רומד, אנחנו... זה במעיין, מי מכיר את המעיין? אני! אז זה בדיוק המקום שיונתן עמד פה, זה יונתן שלנו, הוא עמד פה, והוא אמר, רגע, נכון שאנחנו צריכים עכשיו להתקדם, נכון שאנחנו צריכים עכשיו ללכת להיכנס לקריית ארבע, דרך אגב, הם היו פה בחברון, והם עשו מערבים, והם היו בבתים, וממש יש לנו תמונות בסרט שלו שהוא נמצא פה בחברון ומשקיף על ערבים, אבל אל תסתכלו לאף אחד, זה סוד שלנו, זה סוד של הצבא. ואז הוא פה עמד, הוא אמר, רגע, נכון צריך עכשיו לשמור, אבל אני רוצה להתפלל. ומה הוא התפלל פה? מנחה. ופה זה יונתן מתפלל מנחה, ואני אשאיר לכם את התמונה הזאת. תמונה מאוד יקרה לנו, אבל אנחנו משאירים. קיבלתי אישור מהרמטכ"ל, כן, להשאיר לכם את התמונה, זה לקח לזה, אבל הוא מסכים. ואני אשאיר לכם, וגם על הסידורים שלכם, אתם יודעים שעל הסידורים שלכם בהתחלה, כשתפתחו את הסידור, אתם תראו תמונה של יונתן. עכשיו אילנית פותחת לנו. היא פותחת לנו כאן. דרך אגב, למבוגרים, רק לספר שהתמונה הזאת צולמה ביום שישי אחר הצהריים. אתם בטח זוכרים את הפיגוע שהיה למחרת יום כיפור, לפני 6.5 שנים, היה פיגוע בצומת גוש עציון, נהרגו שתי בנות וזה. הם היו כנרת ו... עכשיו כנרת. היא למעשה הייתה אשתו... מתת הייתה אשתו, הייתה אשתו של חבר שלי יונתן מהמושב. התמונה הזאת מצולמת במנחה, הוא מתפלל פה מנחה לפני שהוא יוצא למשימה להביא את המשלח של מי ששילח את המפגעים ב-4 בבוקר אחרי חיפושים לא פשוטים. סיפר לי המלווה שלהם, איש השב"כ,
סיפר לי אישית שהם כבר התייאשו, יונתן אמר לו, אנחנו ממשיכים, בארבע בבוקר הם תפסו את המשלח, ומתחבא בתוך ארון מטבח, במרחק של שש או שבע רחובות מהמקום האמיתי שהם קיבלו. זאת התמונה שצולמה שם. מותר לצלם בשבת ילדים? כן. התשובה היא כן. אסור לצלם יהודים? זה מה שאני אעשה, ילדים צדיקים, ילדים העיר האחות, עיר חברון, אין דברים כאלה. או, וזו תמונה מדהימה, זו תמונה שאתם תראו גם בסידור שלכם, תכף אנחנו נפתח סידור. ופה הוא לוחם ומחייך, קרא לזה, לתמונה הזאת לוחם ומחייך, כי ממש לפני שהוא נכנס למלחמה, ממש, הוא עוד צחק. אתם ראיתם כאלה דברים? תגידו ילדים, לפני שנכנסים למלחמה מחייכים, זה נורא צוף. איזה רגש מרגישים. איזה רגש מרגישים, נכון? עצוב. איזה רגש כואב, איזה עוד רגש? פחד, נכון? פוחדים, ויונתן שנמות, נכון, ויונתן לא פחד. אתם רואים איזה מאור פנים היה לו, איזה יופי. טוב, עד לצד אחד, דוד, אתה לאזור הזה, אנחנו נפתח להם רק סידורים, רק אחד אחד, שלושה סידורים רק נפתח, ונראה להם. לא, אני רוצה להראות לכם כל הדברים בסיבור. יפה על הברכיים, והסתכלו עליי, כל הילדים אליי. אתה בדיוק יושב, אתה מקסים, מהמם. עכשיו יש סידור, הנה אתם, אחר כך כל אחד מקבל סידור, אבל עכשיו אנחנו שלושתנו נראה לכם ככה בגדול. פה יש סידור, אתם רואים שכאן כתוב תפילותיי הראשונות, סידור לילדים בתוספת פרקי תהילים, אתם אומרים תהילים בבוקר? גם היום אנחנו נגיד ביחד תהילים מהסידור של יונתן. ופה כתוב לעילוי נשמת יונתן יעקב ואיינורן השם יקום דמו. ואם אתם יכולים כל בוקר, אם יצא לכם להגיד בבוקר לעילוי נשמת יונתן, זה יהיה פשוט מדהים. אני יודע שכל הילדים המקסימים המדהימים האלה שפה אומרים לעילוי נשמת, וזה ישמח אותי כל בוקר בהתאם. אוקיי. כאן, אם תסתכלו כאן, גם ילנית כולן נראים לכם את העמוד הראשון, אתם רואים? פה אנחנו רואים את התמונה שבהצבעה. בתל רומדה. נכון, יונתן בתל רומדה. וכתוב כאן יונתן מתפלל מנחה לפני פעמים. ומה כתוב כאן? כתוב. מפי עוללים ויונקים ניסד את העוז, ברגשי לב חמים, אנו מעניקים סידור זה. בואי יתפללו הילדים לעילוי נשמתו של יונתן, בנינו היקר. יהי רצון שתתקבלנה התפילות בתוך שאר תפילות עם ישראל לטובה ולברכה. ואם פעם אתם תבואו כאן לתוך המערה, ותבואו עם אבא ואמא או שהיא מגננת, כל שבת אתם באים. מדהים, אבל הסידור הזה כנראה יישאר בגן, אז נראה מה יהיה. ואז, ואתם תתפללו פה, בתוך המערה, לעילוי נשמתו, אין דבר גדול מזה. תספרו היום לאבא ואמא. איפה הוא קבור? אוקיי, שאלה מקסימה. וואי, איזה סבא מנחם מדהים. יו, הלוואי ואנחנו, גם אנחנו היינו רוצים לבוא לפה כל יום. אבל אנחנו עובדים ואנחנו לא יכולים. מה? גם שרה? מדהים, מדהים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. אנחנו רוצים להגיד לכם עוד משהו. 32, אנחנו נביא את הסידורים לכולם ונראה ונתפלל יחד. בעמוד הזה כתוב תפילה, אחרי התפילה לשלום המדינה, כתוב תפילה לחיילי צבא הגנה לישראל. כולם אומרים את התפילה הזאת ביום בשבת בבוקר בבית הכנסת? כן. והנה התמונה, אתם זוכרים את התמונה של יונתן? אתם זוכרים את התמונה? אז הנה היא בתוך הסידור, ממש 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 בתוך הסידור. עכשיו אנחנו רוצים להגיד את התפילה לשלום חיילי צבא הגנה לישראל, אבל לפני כן אנחנו שלושתנו נחלק לכם את הסידור, בסדר? ילדים חמודים, מי שמקבל את הסידור יכול לראות את התמונות מקרוב, כל התמונות רויטל הרדים. בוא נעזור לחלק את זה. טוב, רגע.
מה? אתה עובר לא, אותי שוב את כל. אני לא יכולה להגיד שלא ניבל. שיר יפה! מה זה שיר? מי זה? רגע, אבל זה שיר הרבה. הרבה. רגע, אבל זה שיר הרבה.